שוקי, ילד טוב, כתבה ריקי זקן. שוקי, ילד טוב ויפה, לא סתם יפה, שוקי גם יפה. במטבח, יום יום תורח, מבשל לכל אורח. שוקי לא אדיש, חותך ומערבב חיש. ותבלינים לו בצבעים שכולם אוהבים, תואמים ולא שוכחים. אהבה בשתי כוסות, סובלנות בשתי כפות, קמצוץ של צחוק. מעליהם מפזר אבקת נשיקות. עוד מעט חמימות, עוד מעט סבלנות. כן, תבלינים לו בצבעים שכולם אוהבים ולא שוכחים. וכששוקי מסיים, יושב בנחת שהכל הוגן. שוקי יושב, קורא לו ספר, אצל שוקי הכל בסדר.